היי דרור, קבוצת ג'נרל מוטורס העולמית היא חלוצה בכל הקשור לפיתוח מערכות לרכבים האוטונומיים. ידעת שחלק גדול מהפיתוח נמצא כאן בהרצליה, באתר הישראלי של הקבוצה? בואו נצא לסיבוב. טוב, גיא, אנחנו בג'נרל מוטורס. אני יודע שג'נרל מוטורס זה יצרנית רכב אמריקאי, אנחנו בישראל. מה אנחנו עושים כאן? אז אלן אורי, קודם כל, שמח לארח אותך פה. המרכז פיתוח פה בישראל מכיל מעין חממה טכנולוגית ליכולות יותר מתקדמות של הרכבים. לדוגמה ספציפית, הקבוצה שלי מתעסקת בנושא של חנייה אוטונומית, כלומר לאפשר לרכב לחנות לבד, בלי שהנהג מעורב, הוא אפילו יכול לעשות את זה כשהוא נמצא מחוץ לרכב, על ידי שלט רחוק. באילו כלים אתם משתמשים כדי לפתח את היכולות האוטונומיות ברכב? אנחנו, כקבוצת הנדסה, צריכים להשתמש באיזשהו כלי שיאפשר לנו פיתוח מהיר של כל התהליך, מרמת הדרישות עד פיתוח, תכן, ארכיטקטורה, בדיקות יוניט טסטינג, בדיקות סיסטם, צריך איזושהי מערכת כלים שמאפשרת את כל הדבר הזה כדי שהפיתוח יהיה כמה שיותר מהיר. אנחנו בחרנו לעבוד בשיטה שנקראת Model Based Design, אנחנו למעשה משתמשים בכלים של MATLAB Simulink. אז איך למעשה MATLAB וסימיולינק מסייעים לכם בפיתוח? אז MATLAB וסימיולינק בעצם זה הכלי העיקרי שלנו לפיתוח. אנחנו עושים בעצם כמה שאנחנו יכולים עם הכלים האלה, כי הם כלים מאוד נוחים לעבודה, והם מאיצים לנו את תהליך הפיתוח. אז פה זה תוכנה שפותחה על ידי MATWORKS, שדרכה אנחנו מפתחים את כל האלגוריתם הזה ששמים אותו בתוך הרכב האוטונומי. מודלים על פני מודלים שאנחנו מסמלצים פה. דרך הסימוץ הזה אנחנו יכולים, והגרפיקה שישנו פה, אנחנו יכולים לתכנן יותר טוב את ההוראות לרכב כדי שהוא ייכנס יותר טוב לחנייה, שהוא יעצור אם יש הולכי רגל וכדומה. כשאתה עובד על הרכב, הפיתוח הוא יותר איטי. פשוט המסלול הזה של הפיתוח נעשה מאוד מאוד ארוך. עכשיו שהסימולציה גדלה והשתכללה, מחזורים הרבה יותר מהירים, מחזורי פיתוח הרבה יותר מהירים. זה בסוף ייעול, אתם חוסכים בזמן. בדיוק. עכשיו, ייעול בזמן זה גם יוצר מוצר יותר טוב, כי בסוף יש דדליין למה אתה מוצאים את הרכב. פה אתה מוצא הרבה דברים בזמן קצר, ואז אתה גם מוצאים מוצר בזמן קצר, וגם המוצר יותר טוב. טוב, אז רגע, שאני אבין, כי זה נראה לי מטורף. אתה בעצם אומר לי שהרכב המצויר שאני רואה כאן מתנהג כמו הרכב שחונה בחניון? כמעט, 90%. ואפשר לפתח את רוב התוכנה באמצעות הסימולציה. אבל את 10% הנותרים צריך לרדת לרכב, לעשות את הניסויים, לעלות אותם חזרה ולעשות את בשיטה הרגילה. אז למטמוקס יש כלי שנקרא Code Generation, והוא מייצר קוד אוטומטי מהבלוקים האלה, שאחר כך שמים אותו בתוך הרכב, והקוד הזה רץ בתוך הרכב האוטונומי. אז קדימה, קח אותי ל10%, נרגיש את הרכב. יאללה, קדימה, בוא נלך. עכשיו תשמע, ציפור לחשה לי שהיית חלק מהפיתוח של בראשית, SpaceIL. יש הבדלים בין מכונית אוטונומית לחללית? הלב שלהם, או בעצם המוח שלהם, הוא זהה. צורת הפיתוח היא די דומה. גם השתמשנו באותם כלים, גם הכלים האלה של MATLAB וסימולינק, השתמשנו הם גם בחללית, השיטה היא זהה. לא, אני שואל כי אני מקווה שהחניה שלנו תסתיים אחרת. וואו, זה פשוט מטורף. ובינגו. אם כן, דרור, לא משנה אם אנחנו בכדור הארץ או בחלל, סימיולינק הוא פתרון על. בחזרה אליך.